אז הישרון, אנחנו יוצאים עכשיו להופעה בגן סאקר בירושלים. בעזרת השם, אני מקווה שתהיה לי הצלחה גדולה. אריה, אתה תשמח אותי? גן סאקר. טוב, בא לך לעשות גם אותי קצת עם הדסה? אנחנו נוסעים לירושלים, יש לי הופעה. בא לך להסריט אותי? אתה מסריט אותי? נו תלפוס! ביי. יאללה, בואו. בואי נעצור. אני מקווה שלא מעניין. It's...